שלום לכולם, זה כמו שאנחנו שתקורים נהילה. האלף הלום לומד אנגלית מסורה. בעצם התחלתי מהקודם שפתחתי את המחד הדיבות בירושלים שלושת הברוכה. הייתי גם ממש לטלוויזיה שבדות באנגלית מסורת כאן. והבחנתי מלא מלא מורים להיות סטודנטים דור מורים ברשתי האנגלית. זה תחום שלמדתי המון, ותחשבו, מי שרוצה להיות סביבה, אנחנו יושבים כמו שאנחנו יושבים, כמה כל אחד יכול להיות מה? אז אני נכנסתי הרבה שנים להוראה קולאבורטיבית, ואז יושבים בקבוצות ומדברים. אבל אם את יושבת בקבוצה ומדברים על מה שלהגיש אתם לא יותר, אתם משתמשים במה שיש. אז המצאתי כל מיני דרכים כדי להעלות את השפה ולהשתמש בלי, אבל זה גם לא מספיק. גם זה משפר את הדיבור, אבל את המופיעה, את השקט. בשנים האחרונות, בגלל המחקר של המוח, אנחנו מבינים הרבה יותר על החסמים לדיבור שוטף. ואחד מהם זה לא מהאנגלית ברמה גבוהה, זה בעצם ביטויים ו-collocations כמו שקוראים באנגלית, כמו I haven't thought about it like that, or that's an interesting concept, ואז זה נותן לכם זמן במוח לחשוב מה אתם רוצים להגיד לך. ברוב מהאנגלית, הדברים האלה והתוכן הרבה פחות. וגם יש בעיה באנגלית, שאנשים לא חסר להם מהביטחון. או שהם פרפקציוניסטים, ואם זה לא מושלם, אני לא אגיד, אני רואה חיובים כאלה מכירים את זה, או פשוט זה בעיה שאתם לא רוצים שיש לי כשאני מתקבל, לא, או זה כבר באופן שאנשים יותר מהשנים בציביות שלהם וזה מוכרות מדברים ומוכנים אליהם. אז זה כל הבעיות שיש, ועד זה הלכנו על מסע של שנה לכתוב משהו שלא היה לנו בכלל. אז אילה, אני רוצה לראות את הסרט. אז אני רואה לכם את הסרט הפרומו של הקורס. אז תבינו מה עשינו. זה עוד שנייה, עוד שנייה. עוד דבר, היה מכרז של ישראל דיגיטלית על קורסים. שזוכים במכרז הזה כסף לגשם חלומות. אז באמת אנחנו זוכים במכרז הזה, ולכתוב בו, עמוק, שלא יודע, אז מקום להמון אנשים שיכולים ללמוד בו זמנית. We have a secret potion to improve your spoken English. And what are the ingredients? Understanding the flow of the language. Listen and repeat. I'm sorry to inform you, but it seems that your suitcase is 5 kilos overweight. You speak and then give feedback for voice recognition. Technologies. Then, listen and respond with the help of keywords and phrases. The next ingredient is communicating with real people using cue cards to raise your level of English. Yes, and the best way is to be in an immersive environment, open around the clock, where you are part of the community of people speaking in English, taking part in situations, including role-playing with teachers. This academic course gives you hours and hours of practice speaking. And the crucial ingredient is to have fun while you're studying. I never passed the look. I had dinner, and then I had my cat, and then I ate the soup. But there in my heart should be essential components to education. It's a visible thing, I guess. Assessment at the end gives you your level in speaking and is accepted by international high-tech companies.
show your often loving your phrases and words, or you're too embarrassed to speak in front of other people. This course is for you. Would anyone like to try this coaching? Okay, אני רוצה פשוט לעבור איתכם על כמה חלקים ולהיכנס איתכם לעולם וירטואלי שתוכלו להגיש מה קורה בתוך הקורס. אבל כמו שאתם רואים, זה לא כמו קורסים רגילים שרק יש איזושהי אפליקציה וחוזרים על הכלל. ככה לא לומדים בקורס. אנחנו לאט לאט מגיעים לרומא, והמבחן בסוף זה לדבר כאן על איזשהו נושא. וגם להוריד את המבחנים ולתת את הכלים שאפשר לעשות את זה. ואני יכולה להגיד לכם שאנחנו באמצע המבחן ואני לא רוצה לדבר על זה, אבל מבחנים לפני ואחרי אנחנו יש באמת שבוע חגים, וזה כמובן תלוי כמה שעות מבלים בתוך העולם וירטואלי. זה מקום שזה פתוח כל הזמן וכל אחד יכול להיכנס ולדבר, ואנחנו משתמשים במשחוק שם. יש כל יום מי שבאת פי בכסף על ידי מלא מסיקים, כל הזמן מסיבה להיכנס לכאן לשם ללמוד עוד, וכל שבוע יש 10 יחידות, כל שבוע נפגעת עוד יחידה. אז אם היחידה הראשונה בסטייפה, אחר כך יש במסעדה, אבל בכל זאת זה אנגלית אקדמית, כאילו אנחנו מנסים גם להסביר את ההבדל בין אנגלית יומיומי ואקדמי, אנגלית אמריקאי, אנגלית ארצות הברית, ואני רק אספיר לכם, כי לא יודעת מתי אני יכולה לעבור שתשמעו אותי. ביחידה 9, הם כבר מציגים לפני אנשים, ביחידה 7, יש elevator pitch, אתם מכירים את זה? נכנסים ממש לתוך מעלית עם המורה. ההבדל בין קורסים אחרים שבניתי גם, ועולם החלטואלי, כל אחד יכול להכנס מכאן שרוצים, אבל פעמיים בשבוע, המורים נמצאים כאן. ובכל דבר שאתם עושים, אני אראה לכם עוד שנייה, יש משימות לעשות את כל יחידה, ומשימה אחת עם המורה, שמתאים לסיום. אז אתם מתאמנים, יש אוצר מילים של כל יחידה, ואז יש את המפגש של המורה, שמתאים לסיום. אז אתם מקבלים סיום על הכל, יש לנו מערכת, דאטאבייס שאנחנו רואים כל דבר שהסטודנטים עושים בכל התוכנות, אז הם מקבלים סיום כולל. פלוס המבחן בחוץ. המבחן בחוץ זה דבר לא מעניין. פגשנו אותם שהיינו של הטקס של האוסטרית באנגליה, וזה חברה ישראלית שהצליחו לעשות מבחן שבודק את כל המיומנויות באנגלית בתוך כמה דקות, וזה ממש משוכלל. ומי שיש את זה, עדיין לא בודקו את זה תחשבו כמה זמן זה יעסוק לנו, שאפשר לדעת מיד את הרמה של התיבור וחמונת הראשונה של הסטודנטים, כמו שאנחנו עושים את התקופה הזאת. יש שאלות עד כאן? אז מה שקורה, עוד שזה עולה כסף וגם מספיקים כלל, השתוכנה של הקפנו של ציבור התיבור וכנס לחומרים שלנו, עולה כסף, הקורס עולה כסף. אפשר לראות את זה בכל יחידה, אני חושב סרטונים שמסביר, אבל להתאמן, אתם עושים את העולם הווירטואלי, וגם המורים ששם איתכם ביחד, כדי לעזור. יש לנו יחידה, תוכל לתות סילון, אתה שם? מה ללחוץ על מה? על הלוקיישנס. אז יש לנו אזור שקוראים לו טריינינג, שהם פשוט לומדים איך לקפוץ, איך לעוף, איך לדבר, ועוד מעט אנחנו נפגש עם דוקטור מנאל אבו אחמד, שחלק מהצוות,
שהיא תספר לכם על חוויות של הסטודנטים שלה שלא מדברות. אז בקרה, אני אוהבת את הקורס. אז זה כמו כל קורס של קמפוס IL. ואני רוצה לראות לכם רק יחידה אחת מכאן, ונראה יחידה שמונה. זה כבר לקראת הסוף שהם כבר יודעים לדבר. והנושא כאן של היחידה זה להסכים ולא להסכים. מפתחים את הדיבור, ואני כבר הולכת ל-speaking part כאן. זה התוכנה שלומדים על הקורס, אני שתראה לכם סרטון קטן על שתבינו איך זה עולה. התוכנה הזה עובד גם על הטלפון, אני שסטודנטים לא צריכים את המחשב בשביל זה. אני אמרתי, אנחנו רואים יחידה שמונה. אז I find it very hard to follow in that lectures. Nothing beats face-to-face instruction. Do you agree? Actually, I don't. I enjoy the freedom online learning provides and saves time traveling. Yes, but don't you miss meeting up with peers? Isn't social life important to you? That's less relevant for me. My first priority is to learn in my own time at my own pace. But I like to dress up and go to college. I enjoy student life, going to the library, cafeteria. Whereas I prefer to stay in my pajamas, sleep in, and enjoy my coffee while listening to the lesson. But you have to admit there are always problems in online learning. Hello? Hello? You're frozen. There must be a connection problem. Can you hear me? Hello? Yes, I can hear you. ואז אחר כך יש את האוצר מילים, אפשר להבין את כל המילים ואיזה ספר, גם יש תרגום בעברית, לא שמתי עברית כאן, אבל יש גם בעברית. יש תרגום, ואז כשאנחנו מתקדמים, רואים, I find it very hard to follow online lectures. Nothing beats face-to-face instruction. Don't you agree? צריכים לדבר כאן, וזה voice recognition, הוא מזהה את הכל, כמובן זה לא עובד, אבל ואז רואים אחר כך כל מילה שאמרת נכון ולא נכון, ואפשר לשפר אחר כך ולהגיד שוב ושוב. Yes, but don't you miss meeting up with your peers and interacting with them? אז אני לא ממשיך, ואחר כך יש חידון, ובכל יחידה יש שתי דברים כאלה, ואז אנחנו נעבור שוב לקורס. אז כאן הם לומדים את כל האוצר מילים של היחידה. גם, וכאן זה כל המילים של don't you think actually, או כל הדברים האלה, ואחר כך יש מלא תרגולים מסביב, וגם כולל חזנה. צריכים לשמוע ולהחליט מה התשובה. כל הדבר שמבקשים למבחן של רמה ביטוק, אני לא יודעת אוטומטית, הכל הזה למבחן פטור באנגלית. כי משנה הבאה, כולם באוניברסיטה צריכים גם לקבל פטור באנגלית מדוברת, כוונת הרשמה, נוסף הכתיבה וקריאה. אז הקורס הזה נותן מענה לכל האוניברסיטה במכללות שצריכים להגיע לרמה הזאת. אוקיי, אז זה הרבה תרגול, כולל תשפיצים וכו'. אחר כך, השלב הבא, מה שנקרא נטוורק, זה כמו ספיד דייטינג, באיזשהו ערב, אתה מקבל בן זוג לדבר איתם, ואחרי, עם מילים להשתמש, אחר כך מחליפים למישהו אחר. ואז יש את העולם וירטואלי, שאני אכנס עוד רגע, ממש, ואחר כך יש סיכום של היחידה, אני אקרא לכם, שתבינו. Hello again. Unit 8 is all about having discussions, agreeing, but mostly disagreeing.
It would have been impossible to reach this unit without being exposed to terminology for agreeing and disagreeing. If you go along these lines, or contrast. Let's see this in action when our students discuss the pros and cons of online learning. That's less relevant for me. My first priority is to learn in my own time, at my own pace. Instead of saying directly, I don't agree, a softer way is to say, that's less relevant for me. Then we get the standard of but as a contrast. Okay, so I won't go on here. And you don't shake up a line. But as Shamini witnessed the long virtually, the corrector and set can be stay on him. ואנחנו נותנים ביחידה 8, בדיוק ביחידה שלמדנו. אז כבר למדנו את ההוצאה בינים, ובתוך יחידה 8 יש המון משימות לעשות. ואני רק מראה לכם את המשימה אחת לפני הסוף, שזה בעצם CBC Activate. אוקיי, אז בהתחלה בוחרים מה אנחנו רוצים, לדוגמה, that we should love to be a teenager again. לוחצים, ואז זה מופיע כאן, זה מופיע כאן על הלוח, that we'd like to be a teenager. אני לוחצת כאן, ואני כבר עולה על הדוכן, ואני בעד, אבל אי אפשר לדעת אם אני בעד או נגד. זה סורת אקראית, ואני אבקש ממנהל, אני שומעת אותי, לעלות גם כאן, שהיא תהיה נגדי, וברגע שכאן הכל מתחיל. אתם רואים כאן, נפתח כאן כל מיני ביטויים, ולהשתמש בהם. לדוגמה, I see your point, but I think. I'm afraid I can't quite agree with your point. וכל מיני, וכל פעם שמדברים, משתמשים בדברים האלה. אז ככה אנחנו מעלים את ההוצאה מילים ולומדים איך לעשות שיג ושיח ביחד. אוקיי, אז מנהל, את יכולה לדבר? מנהל? כן. יופי. כן. אז אני אתן לך את הבמה. תודה רבה. תסתורדי ואנחנו נראה אותה. אנחנו רואים אותך. כן, אז מנהל לימדה את הסטודנטים שלה בסכנין בתוך הקורס הזה, וזהו, תספרי לנו מה, איך היה בבחינת הסטודנטים. שלום לכולם. תראה ששומעים אותי, אני פשוט שומעת את הקול שלי בחזרה, אבל ממש כמו שרואים, זה ממש קורס מדהים. החוויה מאוד, כאילו רואים את ההשקעה שיש פה. אבל גם כששאלו בהתחלה, הבעיה העיקרית הייתה בהתחלה, וגם בקורסים השונים, זה הטכנולוגיה. הטכנולוגיה כאילו ברגע שעשיתם אליהם אינטרנט טוב מספיק, שלא עשו את כל הדאונלודים של התוכניות, אז פשוט נתקלים בהרבה בעיות טכנולוגיות. ברגע שאנחנו עוברים את האובסטקל, את כל הקשיים הללו, הם ממש נהנים בך. הלכתי לחוק ממנה, אז כבר לא שומעים. אני חושב, כדי שהסטודנט לא יפה. כן, תמשיכי. שומעים בארץ, או שאחרת לא יפגשו ויפגשו דם. גם סיפרו הרבה על ה-teacher presence, כאילו שזה נוכחות, יש נוכחות של מרצה, ושזה כל העניין של איך להיות שם באי ולדבר בכל זמן שאפשר, זה לא ממש תלוי בזמן מסוים. היה קטע, לא יודעת ממילאי נדבר, שזה הם חלק מהמרצים, אז המרצים היו צריכים להיות שם, וזה גם חלק מהתשובות של הרפלקציה בסוף הקורס, שהם ממש אהבו את זה, שהמרצים היו שם ויכלו לדבר אותם, שם זה ממש בהבדל מקורסי מוג אחרים, שהסטודנטים עושים את הכל לבד. פה הם נהנים לדבר להיות ביחד עם המרצים, לא עושים כמה תרגילים, יש תרגילים שם עושים לבד, זה תרגילים שהם צריכים לחכות
למרצה לעשות אותם, לעשות אותם. אז בקיצור, כאילו כל התשובות שהיו לנו ברפלקציה, ממש היו קריביות, קריביות שהם כמה נהנו, כמה למדו במילים חדשים, כמה כאילו עשו תרגול על כל העניין של מילים חדשים שהם גם משתמשים בקורסים אחרים, על הבנת מרכז, זה לא קורס רק ספיקים, זה קורס ממש כולל שהם אי אפשר להבדיל כל המיוניות באנגלית ולהגיד שזה בלבד, לא הכל נכנס ביחד, אז זה ממש עשה להם טוב מבחינת מיקי. אני חושב שזה חשוב, סליחה. ההמלצות לשחרר את הקורס, וזה היה ממש החלק הסופי ברפלקציה, אמרו שהם ברגע שהם עוברים את התקלה הטכנולוגית, הם ממש מתחילים לראות כמה מעניין הקורס, והם אומרים גם כמה זה מה שזה היה הרבה זמן, אני בטוחה שגם בבלעים לצפה על כמה זמן זה השקעה, אז עניין הזמן ממש בלט מאוד פה בקורס, זה ממש הסתת עם כל הלחץ שלהם בקורסים אחרים, אלא הם קשה מאוד כאילו לאלו ששמו יותר זמן, בנו יותר וגם שקבלו את האנגלית שלהם. כן, כן, אני מסתכלתי, אז טובה וזה קשה, זה גם מספיק, זה אלו, אני ממש קראתי מרפלקציה ובהצלחה, תודה רבה. תודה רבה. רק לראות אתכם מהם עוד כמה מקומות, בכל יחידה יש שתי שירים שממש נהנים גם ללמוד את השיר וגם לסכום מתעבירים לשמוע למלא מילים. בכל יחידה יש מוכנת ATM שמצליחים להביח כסף ולענות את כל מיני שאלות וחמנת המשמע, וזה המון עבודות לעשות עם עוד זוג, אבל כל פעם אנחנו מביאים להם עוד מילים כדי להעלות להם את הרמה באנגלית. זה קורס באמת, יש כל כך הרבה דברים מתוך העולם הזה, כך לי, הם מבלים שם עוד שעות, אז תחשבו כמה הכנו, כמה משחקים וסימולציות, ועוד לא פרסמנו כי אנחנו רק יכולים פיילוט, אבל אני כבר הצצתי, זה עובד. מי שהרבה שעות בתוך העולם הטואלי משפר את האנגלית שלהם ומגיע לרמה של פטור, שזה בעצם המעניין כאן. אז שאלות? כן. זה פשוט השירים. כל יחידה יש שתי שירים, קשור לנושא של עומדים. וכשרוצים על זה, מקבלים מיד אוזניות, ואז שומעים את השיר וצריכים להכניס מילים. במקום המתאים, זה משחק כזה, אבל בכל יחידה הכל שונה. אז אם מכונת ATM למדתם כל מיני דברים, אז ביחידה הבאה הכל חדש, כל שבוע. אז זה כל כך קטר, מחכים עד שנפתח את זה כדי לראות איזה הפתעות הכנו להם. אבל הדבר הכי חשוב, הביטחון. אפשר את האור, בבקשה? זה הביטחון. כי הסטודנטים זה דבר מדהים. כשאבטר מדבר, זה לא אני, זה אבטר. ואז הפחד לדבר עלה, וזה פשוט היה דבר מדהים כאן, שאנשים מתחילים לדבר ולדבר ולדבר, כי זה לא אני, זה אבטר. אז זה דבר עוד יתרון שלא חשבנו. עוד שאלות? כן. אנחנו יכולים 60, ואז אנחנו פותחים עוד דבר. לא, מה שקורה, מעט, כעוד שיש זמן למורים, הזמן של מורים זה C. כולם מגיעים לדבר עם המורים. אבל חוץ מזה, יש, תלוי, יש להם מעט סטודנטים הסמסטר, כי זה פיילוט, לא פרסמנו עדיין, אבל יש קורס קיץ שמתאים ביום ראשון, אם מישהו, יש להם סטודנטים, אתם רוצים להשתתף או מכירים אנשים, אז ואנחנו לא מוגבלים, זה מוק. אנחנו חייבים לעשות פתרון, כל פעם לפתוח עוד עולם לתשובה. כן, כן. יש בכל יחידה פעולה אחת בזוג, פעולה אחת בקבוצה, ופעולה אחת עם המורה, ובכל השאר לבד. אנחנו חייבים לדברים. כי אם אנשים יכולים להיכנס לבד כל הזמן, זה פחות טוב. אין לנו מי לדבר.
אז עדיף, בגלל זה הכנסנו, יש גם דברים שיתופיים, כל אחד רואה חלק של סרט, וביחד הם צריכים להחליט מי גנב את התמונה, מי אני הכנסנו המון ידע כללי גם על תחומים, וזה קטע, אני אפשר לעשות מה שרוצה. השאלה שלך כל כך מורכבת, כי זה תלוי איזה. כי למי שקשה להם של דיסלקסיה, זה הקלי. כי זה פשוט עוזר להם, הם שומעים הכל. ה-ADHD נהנים מאוד כאן בשעות. אבל תלוי איזה, לקרוא למידה, אנחנו כמובן זה נגישות. זה כמה שנכון, כי זה מאוד קשה לעולם. לא רק זה, גם כן, בגלל האינטראקציה וגם הבנייה של הקורס. כאילו, לאט לאט עברנו כל כך, נתנו כל כך במחשבה מה עושים לפני מה, כדי לפתח. התחלנו בהתחלה בחלקי משפטים ומשפטים, כדי לעבור את הפחד שהרבה אנשים יש. ואז עד שאנחנו מגיעים פשוט לדבר דקה. היחידה האחרונה ממש חמוד, 20 אנשים בכל העולם מספרים בדיחה. ועם כל מיני, כי חשוב מאוד, מגיעים לאיזשהו מקום, מי שמיסים נותן הרצאה, אנחנו לא מבינים כלום, גם אנחנו לא. אז כדי לפתח ושמיע עוד יותר, וביחידי האחרונה הם גם מספרים בדיחות, וגם עושים כל מיני מסכים קרוויזציה. זה מאוד קטע, אנחנו כאן לא עושים שזה יגיד. אז לא, זה לא מאוד, זה מדהים, כן. יש שני סוגים, יש המוביל מרצה, וכאן אנחנו בכוונה, זה עשרה שבועות, איזה שבועות, כל שבוע עוד יחידה נפיל. כאילו, צריכים לעבור כשאין. כן, וגם הספיקינג קלאב, שהם לומדים את ההרצאה מילים, זה גם נפתח כל שבוע. אנחנו לא עושים שיתקדמו, עושים שכולם משתמשים באותו הרצאה מילים של היחידה. בזמן, אז נעבור... הפאנל הבא שחלק גם מהמפתחים והמפתחות זה אותם ממציאים, זה קורס מוט בשם מבוא לרב פרופיטיות, שגם מוקם בתוך קמפוס ה-N, שהמטרה היא להראות איך רב תרבותיות יכולה להתקיים גם לא דרך מפגש פנים מול פנים, אלא בעולם הרב-טרבותיאלי. הקורס הזה היה מועמד לאוסקר של החינוך 2020, יחד עם מוסדות מובילים גייל, הרווארד, ג'ורג'יה טק ואימפריאל קולג' לונדון, וגם התפרסם מהמכון הלל, אמרת שהוא יצא, התפרסם מאמר על הקורס הזה. כן, כן, את אתמול. כן, אתמול. אתמול סיפה של אפיקיישן. זה כבר עוד מוצא אתמול. אז קדימה, אילן, אז את חוזרת, מי המציגה הראשונה? איך אנחנו מטפחים את קישורי המאה ה-21 אצל הסטודנטים שלנו? אני טוענת שבמקום לדבר על צריכים לעשות, צריכים לחוות אותם, כמו שאנחנו עושים בתוכנית שלנו. אנחנו חווים חינוך רב-תרבותי דרך עמוק, בעולם וירטואלי. אבל קודם כל, בואו נבהיר למה אנחנו מתכוונים בקישורים של המאה ה-21, כדי שנהיה כולנו באותו דף. שיתופיות, תקשורת, חשיבה ביקורתית, יצירתיות. וכמובן, קבלה של השונות התרבותית. מנל ואני צריכות לעזוב אתכם עכשיו. נתראה בקרוב. איך? לאן אתם עוקבים? איפה אתם? איפה אתם? איפה אתם? איפה אתם? איפה אתם? איפה אתם? אז תסבירו לנו. תראו את כל האנשים האלה. וואו. אז תסבירו לנו, איך אתם משתמשים בשיתופיות? גם אתה במוקים אין שיתופיות. שיתופיות ועבודת צוות הם קישורים מאוד חשובים שצריך לחוות אותם, להתאמן עליהם ולעשות עליהם רפלקציה במצבים אותנטיים. בתוכנית, הסטודנטים מחולקים לקבוצות קטנות של שישה, בהם סטודנטים מתרבויות שונות, מקבוצות אתניות שונות. בדיוק כמונו, אנחנו מייצגים דתות שונות, יהדות, נצרות ואסלאם, וגם במכללות הוראה שונות. ואנחנו גם פיתחנו את הקורס הזה ביחד. גם
למה שש? למה שש? זה מספיק גדול שתהיה קבוצה מגוונת ומעניינת, אבל מספיק קטן לאפשר היכרות אחד עם השני ולהרגיש בנוח ביחד. כל קבוצה עובדת בעולם הווירטואלי שלנו. המשימות הפעילות דורשים המון שונות של שיתוף פעולה. עד ליחידה האחרונה, והקבוצה מפגיעה ידיעה חדשות ביחד. הם מתמודדים בעזרת קריאת מידע לנושא, ולאחר מכן, כל סטודנט מקבל תפקיד, צלם, מראיין, מרואיין, והם מקליטים ומצלמים את ידיעת החדשות שלהם ביחד. הסטודנטים נכנסים בכישורים חשובים לחיינו היום, לדוגמת תיווך והנהגה. כל אחד בתורו מוביל את הדיונים. הסטודנטים לומדים זה מזה, וביחד בונים ידע חדש. שיתופיות בעצם, אחד מהאתגרים הגדולים יותר, מה שזה הולך, זה נהדר. עוד דבר זה תקשורת. כאן, בעזרת שימוש בעולמות הווירטואליים, המשתתפים מדברים אחד עם השני ועודם מבצעים סימולציות ומשחקי תפקידים ביחד. חלק מהסטודנטים מעדיפים לכתוב, עוד שאחרים מעדיפים לדבר, אך שזה ממש חשוב שבתוכניות שלנו אנחנו נותנים הזדמנות לכל הסטודנטים לבטא את עצמנו. אבל זה לא מספיק רק להתאמן לדיבור ביחד. אנחנו רוצים שהסטודנטים שלנו יוכלו לנהל אימות. להתווכח. לחשוב חשיבה ביקורתית. שיהיו מסוגלים להראות ולהבין את הדעה של האחר. בתוכנית הזאת, אחת הדרכים בה אנחנו עושים זאת היא אימות, דיבט. הסטודנטים כותבים טיעונים בעד ונגד הנושא. אנחנו משתמשים בנושאים אמיתיים. הסטודנטים נפגשים באופן אקראי, משולחים לבעד או לנגד, ואז הם מחצים על שעות עצר והאימות מתחיל. בואו נעבור לעוד מיומנים. החשיבה ביקורתית ופתרון בעיות. כאן יש... כל התוכנית פורשת מהסטודנטים רפלקציה. התבוננות עצמית על מה שהם עושים, רואים, שומעים או חווים. ובנוסף, יש להם הזדמנות לחשיבה בקבוצות, בעזרת סרטוני וידאו אינטראקטיביים. מה זה וידאו אינטראקטיביים? הכוונה היא שיש לסרטון הוידאו לא רק שהם מוזכרים, אלא גם שהמשתתפים האחרים של הקבוצה הקטנה רואים את אותו סרטון וידאו כל אחד בזמנו. הם עונים על שאלות ועורכים דיון בנושאים הקשורים לסרטון הוידאו. השתמשנו באפליקציה החדשה של מדינת ישראל שנקראת הנוטו כדי ליצור את הקבוצות האינטראקטיביות בסרטון הוידאו. השתתפנו במומחים בינלאומיים שהיו מוכנים להופיע תיאטר פארטי. אז איך אנחנו הופכים את הסטודנטים שלנו? יצירתיות גם היא אחת המיומנויות של המאה ה-21. כשאנחנו נותנים לסטודנטים פעילויות מנהיגות ביצירתיות, מרחב התגדויות לסיום מוחים ולשיתוף פעולה, הם הולכים להיות יותר יצירתיים. אנחנו גרים בעולם גלובלי, אבל האפליה, אבל העלייה, אנחנו חייבים לדאוג שמיומנות שהרקל שולחות את המודעות בתוך המתוקנים שלנו. כדי לקבל ולהבין חד לשני, זה לא מספיק ללמוד עליהם, ללמוד על הבעיות והקשיים ולא ללמודים. אנחנו צריכים להיות מסוגלים ללכת מנעליהם ולחוות את חייהם. כשאנחנו חווים, אנחנו זוכרים. אם נוכל להטמיע את המידע הזה בכל הקורסים שלנו, אז נוכל לחוות לדוגמה איך הרגשה כשיש מוגבלות ולעשות רפלקציה עם חברי הקבוצה. אנחנו יכולים להיות בסימולציה, ואנחנו הופכים להיות מישהו אחר, לדוגמה, פליט סורי באירופה, כשאנחנו יכולים לשמוע איך אנשים מתייחסים אלינו ולא מקבלים אותנו. דוגמה אחרת, התוכנית הזו היא להפוך לכיוון משקל. האבטר שלנו הופך פתאום למאוד שמן, בעולם בו כולם עוזים. החוויה הזו משאירה להיות לזמן ראשם אחרי המשתתפים. זה קול, אבל אתם נראים חמודים, אבל זה לא המילה האחרונה. אנחנו חייבים להתקדם טכנולוגית. חשוב לנו שאלפים יוכלו להשתתף בפרויקט. וזה לא מוגבל לאלו שיש להם טכנולוגיה מתקדמת, כך שיש לנו נגישות גבוהה ומיתון. התוכנית שלנו בשלב זה מכילה שלושה קורסים, אנגלית, ערבית ועברית. וכן, פיתחנו מערכת תמיכה מתוחכמת כדי להנגיש את הקורס לכמה שיותר אנשים. השקענו בטכנולוגיה ובמיתון כדי לעשות רישום, מעקב הנאי ולייצר עם נוספים, כך שחוויית הלמידה תהיה אינטימית בקבוצות קטנות ושיהיה קל לעקוב אחריה. יש לנו אפילו חדר בריחה כהערכה בסיום הקורס. היעד הם סטודנטים במוסדות אקדמיים, מורים, עובדים במגזר הסוציאלי, והציבור בכללותו. מה ההשפעה? לאחר שלושה קורסים בפיילוט שלנו, אחד בכל שפה,
עם 350 סטודנטים, הטסט והנתונים האיכותניים מראים עלייה משמעותית באמפתיה לאחרים, כולל דתות שונות, קבוצות תרבותיות שונות, להט"בים, ואנשים מצבע שונה. כמו כן, יש ירידה בדעות קדומות, והשינוי הזה נמשך 8 חודשים לאחר שם הטיפוס. וואו, מדהים. תראו מה שהסטודנטים כותבים. וואו. בואו נסכם שאנחנו בונים תוכניות שהסטודנטים לא רק לומדים את החומר, אבל גם בחושים מיומנויות של המאה ה-21, אנחנו באמת מחנכים את הסטודנטים לעתיד. השימוש של פרק של וורדס, הסטודנטים מחלימים לחיים אחרים, לצורת חיים של אנשים אחרים. היה נהדר לראות את כולכם. בואו לבקר אותנו בעולם הווירטואלי. בואו נראה אתכם מחאים כפיים. אוקיי, עד שגלר תתכוונן, מה שראיתם בסרטון כאן זה בעצם מה שייצג אותנו את לונדון, היא למנהל עמדו שם בדיוק כשהסרטון מאחור היה בקטעים שהיא תמילה עכשיו מהטקסט פה. אז זה יצא, פשוט החבר'ה לא הבינו איך היא משתלבת עם הנעל יחד עם הטקסט מול הלוח. אז זו הייתה הצגה הכי נפלאה שהייתה, היו חבר'ה גם מקמפוס איתנו שם, שפשוט ראו את החבר'ה שם בהלם, איך הקטע מסונכרן כל כך טוב. אני אילן יצא בפדגוג של הקורסים, שאילן במוחה קודח מפיצה כל הזמן, אז הנה, ראיתם חלק מזה היום. כרגע היא תעלה את הקורס של המבוא לרב תרבותיות, אותו קורס שהוצא כרגע, ויש שם גם כן מספר מרצים שידברו, כולל מרצה שמעבירה בתואר שני מכללת קיי, שתסביר איך היא עושה בלנדד עם הקורס עמוק הזה. אנחנו נתחיל עם נועם, בבקשה. אני באמת חלק מהדמוך של הקורסים שאני אמרו לרב תורדיות, זה התחום של התחום המסגר שלי. בעצם המחקר שלנו בדק את ההשפעה של הקורס על הקרבה החברתית, על סושיאל פרוקסימיטי. קרבה חברתית זה אומר כמה אני נגיד רוצה שיש לי בקבוצה אחרת שכן שלי, לעבוד איתו, לעבוד איתו, להיות חבר שלו, יש כל מיני ידידים. אנחנו בדקנו את זה כלפי קבוצות שהשתתפו בקורס, קבוצות שלי בעולם הווירטואלי. בקבוצות שבאמת גם השתתפו בקורס, אבל מעבר לזה, גם קבוצות שלא היו בקורס, בעצם לא דנו בהן במסגרת של הקורס, זאת אומרת, זה יכול להיות להכליל את האמפתיה או את הרצון לקרבה חברתית גם כלפי קבוצות אחרות. זה היה באמת המוקד של המחקר שלנו. חלק מהחוויה של הסטודנטים, החוויה של באמת לא רק ללמוד על רב תרבותיות, יש הרבה מאוד תיאוריות שקשורות לרב תרבותיות, ממש לחוות את זה הלכה למעשה, איך אני מרגיש שאני באמת שייך לתחום אחרת, שאני לא חלק, שאני באמת בעצם בקבוצה החוץ, מגיע מדעות של הסטודנטים החברתית, החלוקה לבקבוצה הפנים, לבקבוצה החוץ, שיש לי קושי להרגיש אמפתיה כלפי קבוצה החוץ, אני מרגיש יותר אמפתיה כלפי קבוצה השארית, קבוצה החוץ שאני שייך אליהם, וכאן יש לנו אפשרות להיכנס לנעליים של חבר בקבוצה החוץ, לחתור את החברות שלו, ובאמת ראינו שאתה משפיע על העמדות שלהם. קורס כזה יכול להשפיע על העמדות. אז זהו, יש עוד שאלות על זה, אולי כל מיני פרדילים, כל מיני שראיתם, כאילו עניין של הישג הגדלים. זאת אומרת, בעצם העניין שלי נכנס לנעליים של מישהו אחר, אבל אתה חייב להתברר דרך נעליים שלו, אני משנה את העמדות שלהם. יש לי כל מיני תרגילים כאלה שמשקשים להם להיכנס, כן, מבקשים להם להיכנס לנעליים של כל מיני תרגילים. אתה לא מייצר? לא, את כאילו, את נכנסת לנעליים, יש לי משהו תרגיל להיכנס לנעליים של מישהו,
כמו שאת עושה. שוב, יש לנו את הרגלים שהם צריכים, אנחנו מכניסים את השבוע עם המועדונים, או ילדים שיקנו, ואנחנו מכניסים את המועדון. אין לי שאיזשהו מסר סמורי שכולם כולם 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 כולם. וזה אפילו אחת הדמיות לאושרים, אנשים של שמונה. הדמיות ה... אלה, לחבות, זה להיות שמידה. כן, נכון. זה השאלה טובה. שאלה טובה, יכול להיות שבאתי מוטומטית, זה מה שעושים. עושים את זה מראש, ואז אומרים, עכשיו יש פה את מסעת חוץ, עכשיו אנחנו נעשה את זה. שאלה טובה, תראי, גם אני, היום כשאני מסתכלת, יש דרך אולי נעשה אחרת. וגם יש... זה חלק מהקורס, חודשיים גם, בפרק של ריאליטי, וזה קשור לכיסא גלגלים. עשינו משימה יחידה שהסטודנטים בתור כיסא גלגלים הם צריכים לעשות דברים די פשוטים. לקחת מכתב ידוע, לקנות פלאפל, ללכת לקנות, אבל הכנסנו בפנים, זה די קיצוני, את הדברים הכי גרועים שאנשים שומעו בחיים שלהם שהם נכים. הזלזול לנכם, שלא מתייחסים, מתייחסים לבן אדם לידם, כאילו ברגע שאתם בכיסא גלגלים אתם לא שווים, אתם מכירים את זה, נכון. אני חושב שהם לא מאמינים, אבל באמת אתה לא יכול, או מדברים עליך כאילו את הטמבל, אז הם עוברו את כל זה, והיה להם כל כך משמעותי, ואנחנו כבר 3 שנים מאז הקורס, 3 שנים, ואם אני אדבר כל אחד בתוך הקורס, הם יגידו לי, הייתי נכה, אני יודע. ממש. כן. זה מהסגרנים. וזה מה שמעניין, יש בתוכם הרבה שכל פעם מגיעים למסגר, עודקים עם זה, אם יש נגישות, ויש גם קבוצה שכבר מביאים נגים המתנות ולצמות לנכים. עד כדי כך, זה פשוט מדהים. וזה מה שהסלחנו במחקר שלנו, באמת לפרסם על על הקצת של אמפתיה לאחר לשתי המחקרים. עכשיו אנחנו נעבור לדוקטור אוז'אן גולשטיין, שהיא כאן. היא מתחלקת, היא מלמדת קורס תור שני, והיא משמשת בזה, אז כי אם זה תלוי באנשים, כל פעם שאתה עושה את הקורס, תורמים לי אנשים אחרים. כל פעם יש לי דעת אחר שלא הכרתם, ויש כל כך הרבה סרטים שמסבירים את זה. כמו הנרטיב אפרוש, ומה זה וכו'. אז בואו, אפשר לשמוע את זה. עוד שעה, בבקשה. כן, אוקיי. שלום לכולם. הנכבה שלי עסק בחוויות הסטודנטים לתואר שני שלמדו בקורס מול, בעצם ב4 מחזורים. השתתפו במחקר שלי 129 סטודנטים, ובסך הכל, אני בעצם השתמשתי ברעיונות עם חלק מהם, בקבוצות מיקוד אחרי כל סיום של מחזור, במשובים שלהם, בדיפלקציות שלהם, ובין הממצאים אני רוצה להתמקד רק בממצא לגבי הלמידה שיתופית, כי אחת המטרות של הקורס היא שהסטודנטים ילמדו בקבוצות מרובות תרבויות, בקבוצות קטנות במהלך כל הסמסטר, ויכירו אחד השני את הדמויות שונות וגם יפתחו קשר חברי ביניהם. לכן היה לי חשוב ללמוד באמת מה קורה עם הסטודנט בקבוצות המרובות כאלה. ובמחזור הראשון למדו סטודנטים מ4 מכללות, סטודנטים מתואר ראשון ומתואר שני, והתברר שחלק מהקבוצות כן הצליחו בלמידה שיתופית, אבל היו גם סטודנטים שלי שהעידו על איזיות רצון מהלמידה שיתופית עקב היעדר מחויבות של הסטודנטים ממכללות אחרות. ואני זיהיתי שתי סיבות לכך.
אחד זה שבמכללות שונות הופעל דגם שונה של פוסמו. בחלק מהם סטודנטים למדו אוטונומית, ממש לא ליווי של מישהו ולפי ההתקדמות משלהם. בחלק אחר היה מרצה מלווה, אבל עדיין הלמידה הייתה פעולה מאחור. ובמכללה שלי אנחנו הפעלנו את הדגם של הלמידה מעורבת, כמו מעורב, כאשר היו לנו גם נוסף ללמידה מרחוק, היו גם מפגשים באימון פנים, במשבצת זמן שמוגדרת מראש, זה היה חשוב. אז אני בעקבות הניסיון הראשון החלטתי שאמשיך ללמד את הקבוצות מהמכללה שלי, כי בעצם לא היו קבוצות בתואר שני בעברית, והיו שתי קבוצות. אז דיברתי בכמה מעשים, בכמה סוגיות. קודם כל שתהיה להם משבצת זמן משותפת, וככה אז כל העניין של קבוצות בין משתתפי הקבוצה במפגשים סינכרוניים היא פחות תהיה בעייתי. למסף, אני גם בניתי את הקבוצות בצורה כזאת שמצד אחד יהיו מרבות תרבויות, המכללה שלנו היא באמת רב תרבותי, עומדים אצלנו כחצי מהסטודנטים היהודים וכחצי הבדואים בעיקר, אבל יש גם ערבים מהצפון, אז באמת הקבוצות היו מרבות תרבויות. עוד דבר שחשוב לי שכל אחד בקבוצה ירגיש ביטחון, לכן אני חשבתי גם בנטיות של הסטודנטים ללמידה עם חברים מסוימים שהתפתחה בשנה הקודמת, הם בעצם היו בתור השני בשנה השנייה של לימודים שלהם. ודאגתי מאוד לעקוב אחרי התקדמות של הסטודנטים, כי אנחנו יודעים שאם מישהו אחד מתעכב, אז הוא מעכב את כל הקבוצה. אז כל שבוע בדקתי האם כולם מתקדמים באותו קצב, ותודה באמת שהיה לנו אפשרות לראות את ההשתתפות של הסטודנטים בעולם הווירטואלי וגם הקמפוס, זה דבר שמאוד מבזק. בנוסף, בתחילת הקורס השקענו זמן כדי לפתח מודעות של הסטודנטים ללמידה שיתופית, למורכבות של למידה שיתופית. ואז הם אפילו בנו את המתווה ללמידה שיתופית בקבוצות שלהם. בסופו של דבר, המאמצים האלה כן הגיעו לתוצאות טובות. הסטודנטים למדו בצורה מיטבית, בקבוצה מרובת תרבויות, הם למדו את תרבויות שונות, הם באמת נהנו מהלמידה, הם שיתפו פעולה, עזרו אחד לשני. וגם כל העניין של התוכן, שהוא בכל זאת עסק ברב תרבותיות, הוא מאוד מאוד השתלב בתוך כל קבוצה וקבוצה. אני רוצה רק לסיים עם שני ציטוטים יחסי קצרים. סטודנט בדואי כותב, המגע הראשוני בין תרבות יהודית לתרבות ערבית בדואית היה קשה, כי לא יודעים מה חושבים על זה כל אחד על השני. לכן בהתחלה הייתי זהיר מאוד במילים שלי, בהערות שלי, בבדיחות. וזה היה מורגש גם אצל חברי הקבוצה. אחרי כמה מטלות והיכרות מעמיקה, יצא לנו להכיר אחד את השני באופן מעמיק. במיוחד כי אנחנו לרוב מבצעים את המשימות בערב, כאשר אנחנו בבית, זה נותן לנו לדבר על החיים האישיים שלהם. דרך אגב, כל זה כבר במצב לציטוט, הפעילויות בבית גם עזרו למשפחות של הסטודנטים להכיר את המשפחות מהמצבות אחרות. ועוד הציטוט זה של סטודנטית יהודייה, היא כותבת, הרעיון של הקורס ללמוד את הנושא של רב תרבותיות בתוך התנסות במצבים שבהם מתקיימת רב תרבותיות הוא חשוב מאוד. ההתנסות החווייתית מיישרת ללמידה משמעותית ולגשר על פערים ותפיסות, רשתות הבנות ודעות על החיים ולחבר בין אנשים. לכן אני חושבת שבאמת תהליך הזה של פיתוח האקלים חברתי בקורס הזה הוא מאוד מאוד חשוב. תודה. תודה רבה לך. אני רוצה לכם לשאול עוד כמה דקות לסוף לפני אילן. זה דוגמה של סימולציה שיש בתוך העיר, אני חושבת שאתם רואים את זה. במשימה, אתם אמורים בכיתה, אתם עושים שאתם מחלקים את הכיתה שלכם לשתי קבוצות של שלושה ילדים בכל קבוצה. אני לא רוצה לשאול את זה, אני חושבת שזה קשור.
גם אני לא. גם אני לא. אז אתם צריכים להחליט אם קורה לכם משהו בזה בכיתה, מה אתם עושים? מישהו רוצה להגיד מה? מישהו רוצה להגיד משהו? איזה התשובה? עדיף לא לבחור אותה, נכון? מה, ניכנס עליהם? לקרוס ולהניש את הידה? אוקיי, מה קורה? אוקיי, כאילו אתם אומרים... הנה, תקריא את זה. איזה התנהגות, בושה. בכיתה שלנו יש אפס סובלנות לגזענות. איפה למדת לדבר ככה? תצאי או למד, סליחה, תצאי מהכיתה או תתחיל לנהל. אז מה קורה? אוף, עכשיו הם עצמו בי בהפסקה. אתם שומעים, זה שבא האינטרנט לא כתוב כאן. איזה מורה רעה. אני כבר אראה לילד הזה. הוא מצטער על מה שקרה. מגיע לה, היא כל הזמן פוגעת בילדים. ואז אנחנו שומעים את דוקטור מרסל ווסלר, שהוא מסביר באמת מה צריכים לעשות במצבים האלה. אוקיי, אילן, תודה. אוקיי, טוב. הוא מקריש את התשובה של דוקטור מרסל ווסלר בסמינר הקיבוצי. אני הייתי טכנו-פדגוג של הקורסים, כאשר אילן פנתה אליי ואמרה אילן, תשמע, בואו נעשה מוק. אמרתי לה, אוקיי, שמעתי את הביטוי הזה פעם, קורסר, הרפון, בואו נראה מה זה. כל הנושא של הקמת המוקים, אצל אילן זה לא הולך רגיל. מדוע? היא לא רוצה לסמוך על חברה שתקבל את כל הכסף ותעשה את העבודה איך שהיא רוצה, אלא היא מחליטה מי הוא השחקנים, מי הצלמים, מי העורך, מה לעשות, הקולות כאילו שלנו, שלי, ואתה שמעתם אותו בעין חטא בתוך הקורסים. ועוד חברות והחברים מהצוות, ואז כשפיתחנו את המוק, אנחנו נעשה בפעם הראשונה בפיילוט, נזמן את כל הקבוצה למכללה, נסענו לערבית חיפה לדוקטור אימן נחס, שהיא חולה קצת, זה לא יכול לדבר היום, ונסענו לקיי בבאר שבע, והיינו גם בערבית חיפה, בקסאמי, סליחה, סמינר הקיבוצים, וכמובן בתלפיות, ראינו שזה מקשה, התחלנו לחשוב אוקיי, טכנו-פדגוג, חוץ מלהקים את הכל בסטודיו של קמפוס, ולהכניס את כל הדברים שאילן מבקש, את כל מיני דברים מתוקנים שאני צריך ללמוד גם כן כאדם טכני, בוא נראה מה נעשה עוד. אוקיי, אמרנו טוב, בואו נראה מה קורה עם התלמידים בשלב הראשון. היו המון המון בעיות שאנשים נתקלו בכניסה, בעיות טכנולוגיות, ראיתם שאפילו האודיו פה שעובד יפה, חלקם לא הצליחו, לא לחצו על לחצן המיקרופון. טוב, אז הצלנו מדי פעם מפגש, לא היה זום, היה בלקבורד, היה יוניקו, כל מיני אלמנטים סינכרונים אחרים. קבענו, אוקיי, עזר לחלק. טוב, אמרנו לעצמנו מה נעשה במהלך הסמסטר הבא, החלטנו לפתח סרטונים קצרים לפני כל יחידה, וגם איך בכלל נרשמים בקמפוס, איך נכנסים ומורידים את הוויואר של העולם הווירטואלי, איך נרשמים לעולם הווירטואלי, כל פעם זה התפתח, אבל מתברר שוב שיש כאלה שמצוין להם עם הסרטונים הקצרים, 2, 3, 4 דקות, יש כאלה שלא, מעדיפים לקרוא. אז אילן שוב, הנה בוא נפתח FAQ, African Ask Questions, ואז התחלנו לבנות אותו. כל פעם הערה, בעיה וכולי, היינו גם את הנוטו, שלא כולם ירדו לסוף דעתנו מה רוצים לעשות שם. יצרנו, שמו תמונות, עזרנו, כל פעם הגדלנו את המאגר של אותה שאלות נפוצות, וראינו שגם עם כל זה מגיעים לסוף הקורס, או לאמצע, אנשים נפלו המון פעמים, עם הנושא של סיסמאות. גם בכיתה, כשלימדתי המון שנים תקשוב או טכנולוגיה למידה או שאיך תקראו לזה, אמרתי לסטודנטים, אנחנו נותנים המון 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 כלים, משתמשים בהמון אפליקציות, תזכרו, סיסמאות של משתמש. אני אמרתי להם, הם ידעו שהסיסמה של הבנק לא הייתה משתנה, הם כולם פורצים לי כל החשבונות, כי זו אותה סיסמה. אין לי כוח לזכור. אז אני רושם על פתקון, שבוע אחרי זה, מה הסיסמה שלי? אז אי אפשר לשחזר. טוב, הגינו, מה ניתן לעשות? אותו אדם שיפתח לנו את העולם הווירטואלי, בא ויצר אתר שלם לנו, שמכיל דאטאביס ענק, שבתוכו, כשנכנס הסטודנט לפרופיל שלו, מקבל את הטלפון, את היוזרנם בקמפוס, את השם אבטר שלו, את הניקוד שהוא עשה בעולם הווירטואלי, את הנוטו, ועכשיו באנגלית גם את ההתקדמות שלו בספיקינג קל, באלמנטים שהוא עשה, הוא רואה כל הזמן אונליין איך הוא מתקדם. ועם כל זה, אתה אומר לאותם סטודנטים, כנסו לפרופיל, מה? אז שוב, אין ברירה, טוב, אילן, מה עושים? אז התחלנו לפתוח לא רק שלושה מפגשים בסמסטר,
אם ראינו כל שבוע בואו נעשה זום בערב ביום X. ועדיין, עם הזום ביום X, אתם מסתם לקח פה שלוש אנשים כאן, הנה, נועה שואלת שאלה, אני עונה, ואני נותן לה לשלוט, כלומר, המסך, יש לה רשות לשתף מסך, היא מדגימה, פתרה. את שואלת אותה שאלה של נועה, את איתה, באותו זום. אומר, טוב חבר'ה, אני לוקח אוויר, כי אין ברירה, אנחנו צריכים לסייע, אז טוב, תכנסי גם את, היא סיימה, גם את אותה שאלה. אז מה שנקרא, אני כבר לא יודע עד כמה אפשר לפרוס ולפרוט את הכל לחלקים קטנים, ועל זה בעצם אילן ואנוכי כתבנו מאמר בנושא הטכנו-פדגוג, כדי לנסות לקבץ מה שצריכנו להרוויח מכל המשתמע בהנחיות האלה, אבל כנראה שהשילוב, כמו שאומרים כל כך מדברים על בלנדד, השילוב של גם פיזי, אפילו פעם אחת שיראו אותך, שרוב המחשבים שלהם שייכנסו, שאפילו שיצליחו רק חלקם, אז לפחות פתרת בעיה א', לאחר מכן הזום, שאתה יכול לעזור איתו, אותן שאלות נפוצות, ואותו אתר של סייע, נכון שאולי זה הרבה אלמנטים, אבל כל אחד ימצא לעצמו איכן הוא יכול בעצם למצוא את הידיים והרגליים שלו בתוך הקורס. מתברר, ושלשום היינו את המבחן הסופי בחדר הבריחה שאילן הייתה בקורס עבור התרבותיות, הייתה תלמידה מהסבות, אישה לא צעירה, שמה זה צרכה עלינו פה בתחילת הקורס, טלפונים וכו', ואנחנו כבר בלית ברירה השתלטתי מרחוק, בסגנון טים ויור או אחרים על המחשב שלהם או שלה, כדי לעזור, להיכנס אליה ולהתקין לה, הנה, אנחנו פותחים את הבעיה. היא סיימה את המבחן, אני חייבת לומר, הקורס היה נהדר, נפלא, אבל זה מוקלט, כי זה היה זום סיוע למבחן, אבל אני יודעת, והחדר הבריחה הזה, וואו, איך בניתם אותו, הכל היה נהדר, היום אני מבינה, עם כל התרגשות שלי שאתם סייעתם לאגף, והקורס היה פשוט פגז. אז אילן לא הייתה, הייתה בסיוע לסטודנטים, היא לא שמעה את זה, אמרתי לה, אילן פספס. אבל זה קשה טכנולוגית, זה קצת קשה להבין בהתחלה, במיוחד מסטודנטים שנה א', או אלה שהם לא, נקרא לזה המילה נדושה או ימי תקשור או מחשב, אבל חבר'ה, כשנכנסים לזה, אסור לנו לחשוב שאותו אחד בטיקטוק או תתעסק עם הסמארטפון שלו, שוב בואו נדור. הוא יודע לעשות א', ב' וג', זה לא עניינו. והרבה מאוד מכללות חושבות שאותה דברת או אותו אדום שבאים מבחוץ, הם שולטים ברזי הטכנולוגיה. אני מתנצל לומר מגילי המופלג, לא. אבל מה נעשה, ככה הם חושבים, אבל אנחנו נהנים לפחות מהעשייה שלנו, אז זה בא גם לידי ביטוי בסיוע ובכל לסטודנטים. תודה. אז לפי רק לפני שאלות, אני רוצה להגיד לכם שזה קורס שנותן נקודה זכות אקדמית, כל אחד יכול לקחת את הקורס. כל החומרים נמצאים על הישראל דיגיטלית, אני יכולה לקחת סרטונים ממש טובים, כאילו שיש כסף להכין סרטונים, ולראות החומר טוב הוא גם מעניין לראות, שמסביר על כל המודלים ותהליך של רב תרבותיות. יש שלושה קורסים, הקורס בעברית באמת פנוי לישראל, הקורס בערבית פנוי לעולם הערבי, יש עוד אחרת על זה, והקורס באנגלית הדוגמאות בא מעולם בכלל, שמיעוטים או קבוצות שמדברים, שגם מדברים קהל מדברים. אז לכן יש לכם את האפשרות להשתמש בחומרים, אבל עדיף שתעשו את כל הקורס, כי היא באמת תהיה את זה. אז אני אשמח לקבל שאלות. עוד דבר, לפני השאלות, היא ראתה את זה מהר מהר בסרטון. אבל חברה, ג'יימס פאנקס הגיע לארץ לכנס במופת, הנה, תגיד המקליטים, תגיד את ההקלטה. תפסנו אותו לחצי שעה, והוא הסכים. להיות אב אתר זה, בא לי בנג'י, אותו דבר. וכו' לברות כאן, והבאנו חבר'ה מהעולם, מה שאתה רציני, לא איזה, אוקיי, אז באמת הקורס תנוי בצורה מאוד מאוד איכותית. הטכנולוגיה זה לך. וזה גם נועה, ואני שתדבר את המורה. את יש הוא גיימר, אני רגיל לראות דברים קצת יותר מתקדמים. ברור. אני מניח שגם הקהל, אז כאילו איך הם בעצם כבר מתקדמים על
על זה שכן, זה לא נורא, כאילו, הנובות שלהם קצת עקומות לפעמים, ויש לפעמים דברים שנראים קצת פחות מלוטשים, נגיד, בסביבה עצמה. אז איך זה כאילו, איך מתגברים על זה? כי אני מניח שחלק מהאנשים זה כזה, זה יכול קצת, כאילו, לעצמו. אני אמרתי לך משהו, לא בדיוק תשובה אליך, אבל במקום לפני, לפני שנתיים, המשרד הביא כסף שהדעתי עליו תמיון להגיל, לפתח את יוזמות חינוכיות. פיתחנו מעל פידיליטי. אלמנטים, המשקפיים, הכל וזה, ואחרי שנה החברה פשטה רגל, אתה צוחק, הלכה. אז אני קניתי לבנדי בביליון לפני שנתיים את האופינוס קווסט, שבעצם יצא משקפת לבד, וי-פיי וכו', והוא נפל מהרגליים. האופינוס הקודם היה לנו קצת סחורת, מי שלא רגיל לעבוד עם זה, אבל איך אני יכול להביא משקפות כאלה? לא משנה שהמחיר ירד, אבל עדיין כמה מאות דולרים לסטודנטים. הלוואי, אם הייתי יכול. אז משתמשים במה שיש, זה כן לך טיפה יותר אולי איכותי, אבל פתוח, הסביבות האלה סגורות רק לנו. אין אשר אותך זכה שתטפל בתוכן לא ראוי וכדומה. עכשיו יש כאלה... אבל בינינו, הנוער, במיינקראפט, או במיינקראפט, או במיינקראפט, זה שתי הדברים שצריכים, אבל אנשים מרגישים את זה. הם מרגישים שהם ממש שם, אנחנו רואים אם מקבלים את התוצאות שאנחנו מקבלים. כן. הם גם עפים. יכולים לבחור לאן הם עושים. זה לא עניין. לא, יש יחידות. כשאם מישהו תספס משהו, לא נסגר, לאחר התקדמות. כשאתה יכול לעוף במקום נכון, אם הוא פתוח. בסדר? לא, כל ברור. אז תודה רבה, אנחנו מה זה נהנה ולעשות את זה.